היי אבי, אני מעוניינת לרכוש כיסא בטיחות. האם כיסא בטיחות יקר יותר הוא בטוח יותר? אהלן, קודם כל זה הגיוני שזה מה שאנשים חושבים, אבל הנוסחה היא ממש ממש לא נכון. מושב בטיחות יקר יותר הוא ממש לא יותר טוב או בטיחותי יותר ממושב זול יותר. בואו ניקח לדוגמה מושב בטיחות אירופאי, במותג הזה קינדרקראפט, זה מושב בטיחות אירופאי שקיבל דירוגים סופר גבוהים היום באדק, במבחני בטיחות האירופאים, וכיסא בטיחות שהוא מסתובב 360 מעלות, והוא כיסא שהוא ממש במחיר סביר לגמרי, הוא במבצע ב-1,190 שקלים. אוקיי, לעומת כיסאות מקבילים אליו, אוקיי, שאני לא אגיד כל מיני חברות, שהם עולים כמעט כפול או 40% יותר במחיר, ויש להם דירוגים זהים או אפילו נמוכים יותר. אז אין לזה שום משמעות. אם אני אלך אפילו לרמה של בוסטרים, ניקח את הבוסטר הזה של אבן פור מאסטרו, זה בוסטר רצועות שקיבל את הדירוגים הגבוהים ביותר שיש בדירוג של הקונסיומר ריפורט האמריקאי, ויש כיסאות שעולים פי 4 ופי 5 ויש להם דירוגים יותר נמוכים. הדבר החשוב הוא להביא את הילד, לראות שהוא מתאים למושב בטיחות, לראות שיש לו תו תקן, שיש לו מבחני ריסוך כמו שצריך, וזה מה שקובע. היקר יותר הוא ממש ממש לא הבטוח יותר. בהצלחה לכם הורים.